מ7/10 כולם באולפנים מדברים איך כל הקונספציות קרסו. אבל יש קונספציה אחת שממש, אבל ממש לא קרסה. קונספציית התחינה במוח. אני שמגק פרשן ביטחוני, פרשן יותר מדי שנים ביטחוני, ואני אומר לכם טוב שהקונספציה הזאת ממש לא קרסה. אתם יודעים למה? כי הציבור עייף, הציבור רצוץ, הציבור מפורק ולציבור נשרפו כל התאים במוח. אנחנו נמשיך השכם והערב לטחון לכם במוח. ולמה? כי אנחנו ממש טובים בזה. להילחם אני לא יכול, כי אני חתיאר, אבל להנדס לכם את המוח אני ממש, אבל ממש יכול. נכון. מרשי לאולפנים, צודק, אני יהושפט, אני פרשן ביטחוני, עוד מימי אברהם אבינו ואהוד בן גרה, ניצחתי את עמלק לפני 4,500 שנה, ואני אומר לכם טוב, צה"ל, כל מה שאנחנו אומרים, פשוט תעשו להפך. טוב, ציבור יקר, רוצים לקבל טיפ מנצח, שאתם באים בערב וחושבים אם להדיק טלוויזיה? פשוט אל תדיקו טלוויזיה. במקום זה מה תעשו? תלכו לעשות ספורט, או תשחקו קצת עם הילדים, או הכי טוב, תלמדו תורה ותקראו תהילים להצלחת החיילים והחזרת החטופים. אז בעזרת השם, יחד ננצח, גם בלי התקשורת.